טיילור סוויפט, אני כן, אני אוהב את השיר שלה, כאילו, אני שם אותו בהופעות שלי. איזה שיר? פלאוור. פלאוור? זה מיילי סיירוס. אה, זה מיילי. אז טיילור סוויפט, תראי שנים של קריירה שהייתה במערכות יחסים די רעילות עם גברים שהם כאילו כזה מתעללים ברגשית, ואז על המערכת יחסים ממש ארוכה של 6 שנים שהיא הייתה מאורסת לגבר, ועכשיו עם גבר חדש, וגם לא יודעים אם היא באמת בקטע שלו או שהכל זה תעשייתי, ובכל הסרטונים ובכל הדברים רואים שהם מאוד אוהבים אחד את השני ורוצים אחד את השני. אתה חושב שמערכת יחסים כזאת יכולה להיות באמת כזאת מוצלחת וגם כזאת אמיתית? וגם כזאת תקשורתית? אתה יודע, אפשר לדעת, אפשר לדעת, אתה יודע, מה שאתה רואה ברשתות זה אף פעם לא האמת. אז אתה לא יכול באמת לדעת מה... למה זה לא האמת? כי אתה יודע, גם אנחנו לא בדיוק האמת, אתה יודע, אנחנו, אבל אנחנו לא, אתה יודע, אני, אם אני יוצא לדייט עם בחורה, אז אני אומר, אם היא מכירה אותי, אני מכירה אותי. עכשיו תפגש אותי האמיתי, העצבני, הדביל הזה, החרמן, לא יודע. אתה יודע, יש פער, תמיד יש איזה פער בין התדמית התקשורתית. אחרי שנים שבמערכות יחסים לא טובות, אז פתאום בא מישהו שהוא כל כך טוב לה ומושלם לה. אז זה כן יכול להתפוצץ כהדבר הכי טוב, אבל זה כן יכול להיות הדבר שהכי מתאים לה. אני לא מאמין שאחרי מיליון מערכות יחסים גרועות, פתאום יבוא לך מערכת יחסים מושלמת. למה לא? ככה, כי זה הטעם שלך. אתה כל הזמן מחפש... אתה צריך... ואם היא עובדת על זה? ואם היא עבדה על עצמה ועשתה תיקון ואת זה, ועכשיו באה מערכת יחסים מושלמת. אז אני לנשים שבאות אליי, אני אומר, את חפשי את האליפות. תלמדי לעמוד נכון על המגרש, בדוגמה של הכדורגל. תהיה את אחת שעומדת יותר טוב על המגרש. אתם אומרים, מצאתי את האחד המושלם לי, אני לא מאמין בזה. אין אף אחד שהורכב עבורך בסין, והמושלם לך, ובדיוק שמצאת אותו. בכלל, כל תפיסת האחד, בעיניי תפיסה שגויה. הבעיה שלי שלא מצאתי עדיין את האדם הנכון. לא, זה אף פעם לא הבעיה. אני צריך להיות האדם הנכון. ואז נבנה מערכות יחסים יותר טובות, ויבואו לי אנשים שגם הם כמוני שיעשו צעד. אז אולי עשתה צעדים, וגם הוא עשה צעדים, ועדיין הם יריבו. ודרך אגב, כשאומרים, מרגיש שבגלל שהיא כל החיים הייתה במערכות יחסים שהן כאילו רעילות ולא תמיד טובות, והרבה פעמים כאילו הייתה נגיד בראש שלה מחצינה אותם או מגזימה אותם, היא על עצמה אומרת גם שהיא מגזימה וזה, והיא גם כאילו זה הדי פרסונה שהיא בנתה לעצמה, אחת שעושה דרמות ממערכות יחסים וכל הזמן כזה הכל נהרס וזה ותמיד רע, אז אתה מרגיש שיכול להיות פתאום משהו טוב, או שתמיד היא תחזור לאותם מקומות רעילים, וגם אם זה עכשיו נראה לנו מושלם, עוד 2-3 כאילו עוד פעם. תראה, אני קם כל בוקר נגטיבי. אחרי אני נגטיבי, אני מתלונה, אני פולניה, אני קם נגטיבי. אני קם בבוקר נגטיבי, בסדר, אז מה השתנה? פעם הייתי קם נגטיבי, זה היה משפיע לי על היום. היום אני אומר, הנה הדיכאון שלי של הבוקר, מכיר אותך, כוס קפה, בוא נדפוק איזה סרטון, איזה ציטוט, מיד אני, האנרגיה שלי משתנה. אני מכיר את עצמי, אני מתייחס את עצמי פחות ברצינות, אני יודע לחבק את המקום הזה. אז בסדר, אז היא עדיין עושה דרמה, אבל לוקחת עצמה קצת פחות ברצינות. אז זה, אתה עדיין אותו פרסונליטי, ואתה עדיין עושה דרמה, ועדיין אתה... אבל אתה רוצה קצת מאגד את הפינות, אבל זה המון. אם קצת הגעת את הפינות, קצת לוקח את עצמך פחות ברצינות, וואו. כן. אז זה שינוי מאוד גדול, ואם פגשת מישהו גם שעשה עבודה, אז יכול להיות שחוץ זוגיות טוב, אבל אם הכל הוא נראה לך נצנצים מהבוקר הדרה ולא קונה. כן.